הייתה הפתעה של הרגע האחרון, זה פשוט לא תוכנן, וזה חלום, וזה 20 שנה, זה פשוט עתיר שזה פאקינג קורה עכשיו. כל הדרך באנגליה! אהון, מי דיין ברייט, על הבמה, תל אביב, ברבי, שלנו פה אורח, תעשו לו פאקינג רעש כזה! תרידו פה את המקום שיביא את כל החבר'ה שהוא יחד איתו, ואתם מכירים את השיר ואתם יודעים מה הולך להגיע.